נעבור עכשיו על כמה שינויים שאפשר לעשות בהעדפות שלי, איזה שהם דברים שקובעים איך תהיה ההתנהגות של הוויקי כשאני עובד עליו, כשאני מחובר, לא משפיע על משתמשים אחרים. אז מגיעים להעדפות שלי. יש פה המון אפשרויות, אני אעבור רק על כמה. פרטי המשתמש, שזה הפרטים שלי, אני יכול לשנות את השם האמיתי. כתובת דואר אגב היא לא גלויה למשתמשים האחרים, אבל הם יכולים לשלוח לי דואר דרך הוויקי בלי לדעת מה הכתובת שלי. ככה נראית החתימה שלי כל פעם שאני חותם בשיחות. שפת הממשק שלי, פה אני יכול לשנות את הסיסמה אם אני רוצה. עוד פעם, הדבר הזה שמאפשר לי שהוא יזכור אותי, זה חשוב. דואר, מתי אני מקבל אימייל? אז זה אני יכול לקבוע. שליחת דואר אליך כאשר נעשה שינויים בדפים ברשימת המעקב שלך. זה אני ממליץ כן לבחור. כלומר, אם מישהו משנה משהו שהוא רלוונטי לי, האמת, אפשר, אם אפשר בלי, זה תלוי כמה אתם אוהבים שאינפורמציה נדחפת לכם לתיבת דואר. אני בדרך כלל מעדיף שהיא לא תדחף לי ושאני רוצה לדעת מה קרה בדפים שמעניינים אותי, אני מסתכל עליהם לבד. שליחת דואר אליך כאשר נעשה שינוי בדף המשתמש שלך, בדף שיחות המשתמש שלך, זה כדאי, כי בעצם מישהו מנסה לדבר איתך. גם אם זה, הוא כתב שזה עריכה משנית, זה עדיין מעניין אותי. כן, האם אני מעוניין לקבל אימייל ממשתמשים אחרים? לאפשר את זה, כן. האם אני מעוניין לקבל טק מכל משהו שאני שולח? אני בחרתי שלא. כאן אני שומר את העדפות שלי. אוקיי. רקע קבצים, לא נעבור על זה. עריכה. בוא נראה. יש פה עוד משהו מעניין. הכל אפשר לקרוא ולהבין. לא קריטי כרגע. עניין של תצוגה בייחוד. גם כן עניין של תצוגה. אני חושב שהדברים החשובים זה מה שעברנו עליהם.